לנו בניין שיש בו 2 קומות, למי שמעוניין את הבורא לראות. בקומה הראשונה נמצאים החברים, ואילו בשנייה את השלם מוצאים. בדרך לבורא אומרים מקובלים, לבטח תגלה שאהבת אחים בונה את הרצון לשאול ולברר, למצוא את העליון, כי שם הוא מסתתר. לאדם שאי אפשר לקפוץ, אם בבורא עולם רוצה אתה לחפוץ. תדאג לחברים, עשה זאת בשמחה, כי רק בין האחים נמצאת אהבה. בדרך לבורא אומרים מקובלים, לבטח תגלה שאהבת אחים בונה את הרצון לשאול ולברר, למצוא את העליון, שם הוא מסתתר. בדרך לבורא אומרים מקובלים, לבטח תגלה שאהבת אחים בונה את הרצון לשאול ולברר, למצוא את העליון, שם הוא מסתתר. יש לנו בניין שיש בו 2 קומות, למי שמעוניין את הבורא לראות.